השעה 5 הגיעה, הזמן לכוס התה, לחריך המלפפונים, ואולי גם לכוסית שרי. אנחנו יושבים במזרח ירושלים, אתה זוכר? כן. East Jerusalem. East Jerusalem. אין פה שום דבר East Jerusalem בעצם. לא ב-5 o'clock tea. No, the idea is to keep the tradition for the afternoon tea because they are very sophisticated people and they like to treat themselves very well. Where are you from? I'm from Jerusalem, from East Jerusalem in So you never ate cucumber sandwiches when you were a boy? Actually, I did. Yes? No, of When course you were not. a boy? When I was a boy, no. A cucumber sandwich? Thank you. Enjoy yourself. Very British. It's very British, very nice. Very British, but we are not in Britain, you know. This is not London. מלון אמריקן קולוני מתנהג כאילו הוא בכלל לא פה. והוא באמת לא פה. אזור הזמן הוא אולי ירושלים, אבל במזרח העיר הדברים נראים אחרת. מזרח ירושלים תמיד הייתה שונה, מנותקת ממערב העיר, לא תמיד מרצונה. ברוב המקרים לא ידברו איתכם פה עברית, תמיד יזכירו שפעם הירדנים שלטו, אבל האוכל זה כבר סיפור אחר. אהלן מרניב, מה נשמע? אהלן וסהלן, סוף. אחד המוסדות. המסעדה הזאת קיימת 50 שנה. 50? חשבתי 40. 50 שנה זה קיימת המסעדה. תן לי בתשובה של משפט, מה זה אוכל של מזרח ירושלים? יש דבר כזה? אורשליים בטח, זה ההיסטוריה של האוכל אורשליים. זה כל מקום, זה תחול ממולא. אוי ואבוי, זה מזרח ירושלים. זה מזרח ירושלים. באמת, הנה מצאנו מנה זה תחול ממולא. יש גם כן משהו מיוחד בסטרמה של האורשליים, זה אמיתי של הארמנים. פסטרמה ארמנית? כן, ויש לנו גם מנה סוג'ו, זה נקניקיות של הארמנים. זה שמעתי עליו. כן. מה ארמנית בזה? ארמנים, הבשר, הספייסס שיש בזה, התבלינים. איזה בשר זה? זה בשר של כבש עם בקר, עגל. הארמנים אוכלים אותו ושותים ערק בזה. שתאכל לבריאות. מאיפה הגיע הטחול הממולא? מפלסטינים. מירושלים? כן, מירושלים. במה זה ממולא? ממולא עם ברטזיליה, בשר, בלבל והרבה חריף. אתה לא אוכל, אני מבין. אני לא יכול, הלוואי אבל אני יכול לאכול. תגיד לי, זה פסטרמה ארמנית? זה פסטרמה ארמני. מה זה עושה את זה ארמני? התבלינים? התבלינים והבשר, זה הבשר לא מבושל. זה נח? נח. וואלה. מאוד טעים. מה אוכלים אצלכם בבית? אנחנו בבית... זה אוכלים בבית? אוכלים כאלה, הרבה ממולאים. סניה מתחינה, עכשיו אני אראה לך את הסניה שאני עשיתי. זה כל בית באורשליים, כל שבוע עושה אותה בבית. זה הסניה. כן, כי היה באמת חסר פה קצת אוכל בשביל זה. היה קצת חסר, אז זה גם מאכל שאתם מכירים אותו שונה. זה שונה. מכל והפלסטינים. והכולם, זה משונה. זה התחינה שאנחנו עושים את זה, הספציאל שיש לנו. תשמע, אתם לא כאלה רחוקים. מסעדת פילדלפיה לא ראתה כבר הרבה זמן תייר ישראלי. פעם כולם אכלו פה, עכשיו זה השתנה. בתור מוסד של 50 שנה, עברתם פה תקופות לא קלות, נכון? עברנו תקופה טובות, עברנו תקופה שהיא לא כל כך... זה כל הזמן תלוי מלחמה, נכון? יש נכון, מלחמה, אבל מה? ברוך השם, שתודה לאלוהים שאנחנו מחזיקים מעמד. אבל היה לכם סיפור שצריכים לעבור, מה קראתם מקום? עברנו כמה פעמים, עברנו כמה... ניסיתם גם לצאת למזרח ירושלים? הלכנו למזרח העיר, הלכנו למערב העיר. ולא הצליח. יצליח, אבל מה, אני אגיד לך, באמת אנשים עמדו לנו על הראש שמה, לא אוהבים לראות אותנו. למה? אתם ערבים? כן, בגלל הערבים. אז מה זה גזענות? כן. ממש ככה? כן. גזענות? כן, סגרנו את זה. הם רוצים שתעבדו רק פה? כן. לא רחוק משם, במלון הבוטיק ג'רוזלם, מנסים ליצור תפריט מקומי. וואו. מנת הדגל היא המוסחל, הרבה בצק, עוף ובצל. אהלן. וואו. מה נשמע? בסדר גמור. אהלן וסהלן. אהלן וסהלן, איזה יופי. בבקשה. It's an old house from the beginning of the century, of course, but the location is a historic location. It's built on top of a Byzantine church from the 4th century. 4th century, but this hotel is like 50 years old? No, this is 100 plus years old. 100 plus years, wow. So let's go to the kitchen. Right, okay, let's do that. لحم طابون
שמים על השמן, על העוף, עם השמן הזית, על הסמק, טיפה, הופכים את זה, שקצת יהיה רטוב, זה מוכן לאכילה. אז זה עוף, ועכשיו הבצל עם הפטרזיליה והשקדים והסומק והשמן הזית. וואלה. So what this is it? What is it? This is Musakhan. Musakhan. This is something that comes from the village. It's a village thing. You made it at your home. Yes, it's a village thing. It's made at home. It's made in a certain style. Wow. So it's bread, you say? It has to come with bread. We have a lot of Mediterranean influence from Italy, Spain, Greece. We have also a lot of Turkish influence because the Palestinian kitchen has a lot in common with the Turkish kitchen. Is there any Israeli dish that gave any influence to your kitchen? No. Hummus. Hummus? Of course, it's not Israeli. אבל ירושלים המזרחית ידועה בעיקר בשוק הצפוף והריחני שלה. יש עוד כמה דברים שהם כן בירושלים. כל מיני דברים של המאפייה, של הסוז'וק שאנחנו הולכים עכשיו לעשות, לראות, השוק הקצבים, שוק התבלינים. השף כמאל השלמון נולד לא הרחק מהסמטאות האלה. הוא מכיר פה כל פינה, ובעיקר את הדברים שנסתרים מן העין. עכשיו הולכים לצד שמאל למאפייה. מה יש שם? מאפייה שהיא עושה כמו פיצה, פחות או יותר כמו פיצה ערבית. לא, קוראים לזה? זה קוראים לזה סוז'וק כבד, שזה מין בצק כזה פתוח. בפנים יש ביצים, יש סוג של נקניקיה, שזה סוז'וק, וגבינה. פה זה? כן, זה פה. הפיצה? כן. נראה איזה מקום לפני 1000 שנה, המקום הזה, כן, וואו, זה תמוך. המקום הזה, הבחור הזה, מילדות שלי, אני זוכר אותו באותו עמידה. How many years you making this dish? 400 שנה המשפחה מכינה כאן? זה, הסוז'וק גם מבחינה מהבשר שיש בפנים, זה סוג של נקניקייה, שהיא כן מגיעה מטורקיה ומארמניה, והיא מאוד פופולרית פה גם בין המקומיים. איזה סוג של בשר? זה כבש? מה זה? זה יגיד שומן כבש. אז זה הדבר היחידי שהוא מכיר בעצם? זה מה שהוא עושה. זאת ההתמחות. כן, הוא למד את זה מאבא שלו, שלמד את זה מסבא שלי. טוב, תגיד לו שזה מאוד טעים. כתיר זקי. כתיר זקי. איפה אתה מביא אותנו עכשיו? אנחנו נכנסים עכשיו למטחינה, כאילו מקום שעושים את התחינה. תחינה שהם מכינים? גולמית, שהם מכינים אותה במקום. מקום ועוד גם עם היסטוריה, המוצר שלהם מאוד מוצר טוב. מה זה היסטוריה? כמה שנים? הרבה? 300 שנה גם. 300 שנה מכינים תחינה פה? כן. די, אלוהים, מה זה המספרים האלה? וואו, מה זה המכשיר הזה? האבן הזאת בגיל 170 שנה, לפני 70 שנה היו קושרים אותה בחמור ובגמל, בשביל שעלה ערב חשמל פה. אתם גם מכניסים את הסומסום פה? כן, מלמעלה. ואז האבן טוחנת? אז האבן טוחנת. זאת אומרת, זה מגיע בסוף לברז? כן, מגיע לברז. שוחרר? כן. אבל מה זה כל הצבעים? זה התחינה רגילה בלי קליפה. אוקיי, זאת עם קליפה? هذه طحينة ملي. זה התחינה מלאה. هذه طحينة من أزحى من מקצח. מקצח, כן. קצח. וזה? זה סומסום קלוי. كلب. וזה שמן סומסום. שמן סומסום גם עושה. כן. זה רחוב. אז זה בעצם, זה רחוב האוכל של השוק היה. זה פחות, כן, זה רחוב של החאן של השמן היה פה. הדבר הכי מזוהה עם מזרח ירושלים בעינינו זה החומוס של אבו שוקרי. בין הסמטאות נמצאים שני דוכנים, שני אחים. זה למה אתה חייב? הוא אומר, אם אתה רוצה לצלם, תרדו למטה. למקום למטה. לא יודע, מפחד. מפחד מס הכנסה. מוסד, כמה שנים המקום הזה? 60.
60 שנה זה קיים? כן. מה ההבדל בחומוס? אפשר בכלל להגיד שיש הבדלים בטעמים? יש הבדלים בטעמים. פה בירושלים האחוז של החומוס, גרעין החומוס הוא יותר מהטחינה, שזה עושה את החומוס הירושלמי קצת יותר כבד מהחומוס הרגיל. וזה גם כאילו... כבד בבטן או תמיד? כבד בבטן, כן, כבד בבטן. גם כבד במשקל בטח. כן. אבל אם מחפשים את המנה שתגדיר את המטבח המזרח ירושלמי, אין ספק שזוהי המקלובה, שהמהדרים מכנים מקלובה upside down. במלון הזהרה מכינים את המקלובה בדיוק לפי המתכונים של פעם. Okay, so this is it? Yeah, this is the original makloube. This is a serving for 2 people. For 4 people. It's for 2 people. This is for 2 people? Yes. Okay. This is the mansaf. Mansaf. It is a Jordanian dish, but it is in the whole area of Syria, Lebanon, Jerusalem, Jordan. This is also for 2? No, this is for 1. This is for 1? This is for 1. מנפלאות המטבח, רגע, this you put on this, how does it work? No, this is for the mansaf. You have to put yogurt. זה באמת טעם שלא טעמתי עוד בכלל. Cheers. אהלן וסהלן. האוכל פה במזרח העיר הוא בעצם מה שהם מכינים בבתים, במטבחים הפרטיים מדי שבוע. יש מתכונים שעוברים מאב לבן במשך מאות שנים, וכל מסעדה פה מתהדרת בתבשיל הכי אותנטי שיש. אבל מתברר שגם פה יש לפעמים הברקה קולינרית שלא תבייש שף בפריז. רגע, ומה זה פה? זה סקלופ קוקי סנג'ק, coated with falafel. פלאפל של קוקי סנג'ק? כן, and shrimps. This is, for example, here is a combination between Because of the falafel. East and West. So my idea is to give the people our food, but we can also combine Western thing with it. חפת? מאוד. See, East and West meet sometimes. התאוששתם כבר מהמלחמה שהייתה? לא, עוד לא התאוששנו. כאילו אנשים עוד לא באים חצי שנה אחרי צוק איתן? תראה, אחרי צוק איתן, אחרי המלחמה, ברוך השם, אנחנו עובדים. אבל נגיד מישהו שיבוא מתל אביב, לא יבוא לפה, ילך למחנה יהודה. אני אומר לו, תבוא לכאן, תנסה. אם אתה מפחד שתגיע מהאוטו שלך, אנחנו, תתקשר אלינו, לטלפון שלנו, ואנחנו מוכנים להביא לך מונית עד איפה שאתה נמצא, ונחזיר אותך. מה, כי מפחדים להיכנס לפה עם אוטו? הם מפחדים להיכנס יש סיבה לפחד להיכנס עם אוטו? אין שום סיבה. ירושלים פתוחה, ואנחנו אומרים לכם, בבקשה.